הפצרתי ביונית נאמן לשחרר לי שיר שאני רציתי שהיא תקרא, והיא לא רוצה לקרוא אותו. אז אני אקרא אותו בשבילה. אני פשוט, זה שיר שאני מאוד אוהבת אותו, אז מה לעשות? יונית נאמן. מטען חורג. בשל ליקוי בכוח אישה, לא מלו אותי בגיל המילה. מאז השתלשל לי בין הרגליים, גדול, ענבלי, דגדגן תואפות. אשכול פטל סמוק, שלחופית יללות, מטלטל על כל שעל עגול מסתרבל. בגלל שלא מלו, אין לי מילה, יש לי פטל. רב חשק ענק, אין מושל, מתהולל, כל גופי מאולחש, פולחן סגד, הנה אני עבד, לפות על מצפן, קלמנטינה תחישה, זפק מין מתנטפת, אישה.